עצור, עצור, אתם חייבים לעצור, אתם חייבים לשמוע את מה שיש לי להגיד. תעצרו פה, מצוין. אז קודם כל, קצת, אני ססי, יועץ עסקי מסקסס, ואני רוצה לספר לכם משהו שחשוב, חשוב, חשוב, חשוב מאוד לזכור. שימו לב, תעצרו פה ותקשיבו. אני רוצה לדבר על המילה עצור. בסדר? המילה עצור, כל התפקיד שלה לייצר לנו איזשהו מנגנון שגורם לנו לשים לב למה שקורה. ולמה אני אומר לכם את זה, ולמה זה גרם לכם לעצור, זה שצעקתי עצור, שימו לב למשהו מאוד מעניין. היום, בעידן של היום, אנחנו בעצם כולנו מדברים על הרשתות החברתיות, ושאנחנו רוצים נוכחות, ושאנחנו רוצים שיהיה ורוצים שיראו אותנו, ולצערנו יש כל כך הרבה פרסומים, ואנשים חשופים היום לאלפי פרסומים ביום, בסדר? וכל הזמן זה עובר לנו מול העיניים, ואנשים מתחילים להיות אדישים לזה. אבל יש משהו מעניין, יש כמה מילים שהן נקראות, או מילות הזהרה. אלה מילים שכשאנחנו שומעים אותם, מה שנקרא במוח הקטן, זה נותן לנו סימן של הזהרה, בסדר? שכאילו הולך לקרות פה איזה משהו, שהולך להיות איזשהו אסון, אם ילד רץ לכביש ואני צועק עצור, הוא מיד עוצר, בסדר? הוא מקפיא את הכל ועוצר, ולמעשה המילים האלה נמצאים לנו בתת המודע ותפקידם, לא פעם, בפרסומים ובהתחלה אנחנו יודעים להשתמש בהם כדי לייצר תשומת לב. היום, חבר'ה, כשאתם מפרסמים את הפוסטים שלכם, כשאתם מפרסמים את הדברים שלכם, כל העניין מתחיל בתשומת לב. תתפוס לי את התשומת לב לכמה שניות ואני אקשיב למה שיש לך להגיד. אז חברים, תשתמשו בזה ונתראה בסרטון הבא.